שנייה. ברוכים הבאים לרעיון הישיר במפקדת קוברה. היום אנחנו נשוחח עם ארז אוחנה על הפרויקט שלו שנקרא אלקטרו כבידה. ארז, ערב טוב. ערב טוב שי וערב טוב לכל הצופים. אוקיי, תודה רבה. בוא ספר לנו מהו מיזם אלקטרו כבידה. אוקיי. מיזם אלקטרו כבידה בעצם החל לפני 13 שנה מהיום, כאשר איתן סושרד, שותפי למיזם וחברי לחיים, התחיל לחקור תיאוריה מעשית שלמעשה שוברת את כל חוקי השימור, חוק שימור אתנה, חוק שימור המסה וחוק שימור האנרגיה. למעשה התיאוריה בעצם שייכת לבחור בשם שמואל וקנין ממקדוניה. שמואל וקנין התחיל להתעסק עם התיאוריה הזאת שנקראת שדה כרונון, וניסה למעשה במדינה שהוא היה חי בה, במקדוניה, להכניס את התיאוריה הזאת למאגר הגדול של התיאוריות המתמטיות שבעצם פורצות דרך. אנחנו מדברים על אותה תקופה. מה שקרה, לא קיבלו את התיאוריה שלו מפני שהיא הייתה יותר מדי מחדשת ופורצת גבולות, ופשוט גנזו אותה ושמו אותה בארכיון. איתן למעשה לקח את התיאוריה הזאת ועשה ממנה אחדות אחת שלמה. היום התיאוריה כבר נמצאת ב-SDI Journal, למי שלא יודע ולא קרא את המלל שכתבתי במפקדת קוברה, בפוסט שכתבתי. למעשה היום התיאוריה כבר נמצאת ברמה הגבוהה ביותר, אושרה על ידי 5 אוטוריטות פיזיקאים ברמה של תואר שלישי ומעלה. מתוך גבולות המשוואה למעשה מתגלה לטכנולוגיה פורצת דרך שבעצם מאפשרת לנו להבין שאפשר לבנות מנוע על כבידתי שמייצר אנרגיה חופשית, ובנוסף לזה גם ריחוף מלא, תוך כדי האצה אל מרחב האינרציה, שזה אומר במילים פשוטות, יכולת לעבור את מהירות האור, להכפילו ולשלשו, באמצעות טכנולוגיה פורצת דרך שיוצאת מגבולות המשוואה. אוקיי, תודה רבה על התשובה שלך. על השאלה הבאה, מדוע עד היום אף אחד לא שמע בישראל על הפרויקט שלכם, למרות שאתם קיימים משהו כמו 5-6 שנים? אוקיי. קודם כל, לשאלה הזאת יש מספר תשובות, אבל אני אשתדל לתמצת. כמו כל איש מחירות טוב, או כל איש שיווק טוב שעושה את עבודתו, הוא צריך גם לדעת בד בבד שעל מנת לצאת לציבור ולפרסם את מה שהוא רוצה לפרסם לציבור, הוא צריך גם את היכולות של תקשורת, להכיר אנשים, לדעת איך לדבר לציבור ואיך להנגיש את הרעיון שלו. וכמובן, המשוואה הסופית זה כסף. אם אין כסף, אתה לא יכול לעשות שום דבר כמעט. אחת הסיבות שבעצם לא יכלנו לעשות את העניין של הפרסום, זה למעשה כסף והגישה לציבור. אוקיי, תודה. לכמה כסף אתם זקוקים כדי להניע את המיזם ולהוציא את התיאוריה מתיאוריה למוצר סופי פועל? אוקיי, קודם כל אנחנו מדברים פה בבניית המנוע, חומרים מאוד מאוד זולים. אם זה על מנת להרים את הניסוי הראשון, השני והשלישי, אנחנו מדברים על סדר גודל של עד 100,000 שקל, כולל אנשי מקצוע, כולל בניית המנוע על פי 3 דרכים, וכמובן לאחר מכן אנחנו מדברים על מיליוני דולרים, אם לא עשרות מיליוני דולרים, על רישום הפטנטים בכל העולם, הקמת החברה העתידית, עורכי דין, וכל מה שבעצם קשור להקמת החברה. זהו, זה פחות או יותר מה שדרוש לנו. בתור התחלה אנחנו שמים את הדגש קודם כל על הניסויים, להראות הוכחת התכנות למשקיעים הגדולים, שישנה אפשרות לצאת מגבולות המשוואה ולבנות טכנולוגיה פורצת דרך מהפכנית.
תודה, ומה יקרה אם לא תצליחו להשיג את המימון? כיצד אתם מתכוונים להמשיך, להוציא את התוכניות שלכם מהתכנון? לא כך שמעתי את כמה מילים האחרונות, אם תוכל לחזור על עצמך. אז אני אחזור על השאלה בקצרה, מה יקרה אם לא תצליחו להשיג את המימון הדרוש לכם כדי להוציא את הטכנולוגיה מהתיאוריה אל הפועל? אוקיי, אחת הסיבות בעצם שאנחנו, יש לנו את האינדיקציות והתשובות שאנחנו צריכים, איך בעצם לבנות את המנוע, איך בעצם להרים את הטכנולוגיה כפי שאנחנו צופים שיהיה, זה למעשה התיאוריה. אלמלא התיאוריה לא הייתה מתקבלת אל שורות המסדר של מגזין כתב העת המדעי העולמי SDI Journal, לא היינו בעצם יכולים להבטיח לעצמנו שאנחנו יכולים להוציא מהכוח אל הפועל. מתמטיקה מעשית למעשה נותנת לנו את היכולת לחשב בצורה מדויקת כיצד בונים את המנוע ואת הטכנולוגיה. כמו כל מוצר אחר שקיים בשוק, שמושתת ומבוסס על מתמטיקה מעשית, אם אנחנו מדברים על מחשבים קוונטיים או על מחשבים רגילים, CPU, מעבדים, hard דיסקים, כל הטכנולוגיה הזאת מבוססת על אלקטרוניקה, לינארי ובינארי, וכמובן מתמטיקה מעשית. אז אני חושב שזו תשובה מספיק חדה ומדויקת בהקשר למה ששאלת אותי. אוקיי, ארז, אני מודה לך על הרעיון הזה, ובשם קוברה אנחנו מאחלים לכם בהצלחה, ותודה רבה. תודה רבה על הרעיון, ושיהיה לנו ערב טוב. ערב מצוין, תודה.